כן, אפשר לדעת? טוב, בעזרת השם יתברך. בעזרת השם, דוד בן זה לא רוצה עניין עצמי, רק על הנכדים שהנכד הצייצי מבית ספר של קוי. אמן, ושזוהר ותהילה יחתנו לרפואתך ולחתונתך. תנאל בן דליה זה הכי חשוב הרב, נתעלת הזה. טוב, בעזרת השם יתברך, מורי ורבותיי, אנחנו בעזרת השם חודש אלול. זה חודש של חיזוקים, גם יהיה לך חיזוק בבריאות בעזרת השם. אמן. שידוך, גם אתה שידוך, גם חיים שידוך, גם ישראל חיים. מי ידאג? מקהל אותם ברכו אל הרים וכל כוח ואל יגיע ליעקב ישמע ישראל, בעזרת השם שיהיה חתונתכם בקרוב. טוב רבותיי, חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. אני לדודי ודודי לי, כולם יודעים, כולם, אבל להרגיש, להתפלל להשם יתברך, שיחון אותנו להרגיש, אני לדודי. להרגיש שזה חביבות של דוד. אתה שומע, רבי דוד, זה אותם אותיות, דוד ודוד, אבל צריך להרגיש את הדוד. צריך להרגיש, הדוד מגיע לביקור. יש לך חודש לנסות. כשדוד מגיע, בדרך כלל שמחים. אבא מגיע, לפעמים כשנכנס אב, ממעטים בזה, לפעמים תלוי איזה אבא, תלוי איך הוא מתנהג, מה העבר שלו עם הילדים. אבל הדוד מגיע, בדרך כלל זה מתנות, ממתקים, סיפורים. דוד מגיע זה שמחה, אני לדודי, ודודי לי, צריך להרגיש שזה דוד. ובנוסף, אבינו מלכנו. זה אבינו, זה מלכנו עם חביבות של דוד. זה משהו ייחודי, אין כמותו. זה אבינו, זה מלכנו עם חביבות של דוד. מצד אחד הרוממות של מלך, מצד אחד האכפתיות של אבא, ומצד שלישי החביבות של דוד. ממילא אדם נמצא בחודש כזה, שכל רגע נשפע בו שפע של הפרטים האלו, צריך להשתדל להרגיש בכך ולנצל את זה. להרגיש אבינו, להרגיש מלכנו, להרגיש דוד. דודי שלח ידו מן האחור ומעי המו עליו. כך אומר שלמה המלך בשיר השירים. הקדוש ברוך הוא שולח ידו מן האחור. מי עשה את האחור? מי עשה את האחור? פיתחו לי פתח כחודו של מחט. אתה תעשה את האחור? דודי שלח ידו מן האחור. לא תעשה אחור? אתה בא, איפה אתה רוצה להכניס אותו? עשו לי קיתון אחד ואדור בתוככם. אתה תעשה את הקיתון, אני אבוא לגור. אתה תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. אתה תעשה חור, אני אשלח ידי ומאי אמו עליו. מיד אתה תתעורר. אדם אומר, למה אני לא מתעורר? אולי לא עשינו חור. אולי לא עשינו חור כחודו של מחט. מה זה כחודו של מחט? גם אם קשה, גם בדברים שקשה, שאתה מרגיש כמו דקירה של מחט. זה כואב לי לשנות עכשיו הרגלים, זה קשה לי לשנות הרגלים. תעשה, פה אתה תיבחן. בדברים הקלים לך, זה בסדר, אתה עושה מה שאתה נהנה, אתה עושה מה שנעים לך. איפה נבחן עבדותנו ללוקנו? איפה נבחן שאני באמת מלך? אם מלך אנא, אמה אלוהתית לגביי, למה עד עכשיו לא באת? תראה שאני מלך. במה תראה שאתה אני מלך? שאתה עושה דבר אפילו שקצת קשה לך. תתאמץ. אתה מתאמץ, זה מראה שאתה מגלה פה עבדות שלך ומגלה פה מלכות מעליך. צועקים בסליחות. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מה? זה קבלת עול מלכות שמיים. זה היסוד לכל הקבלת עול מצוות קדימה. אם יש מלך, יש ציוויים. יש ציוויים, יש עשייה. אם אני מלך, תעשה רצוני. ומה זה מתבטא? בדברים שלא כל כך קלים. יש לך קצת קושי לקום בבוקר, שם תתאמץ. יש לך קצת קושי לעצום עיניים, שם תתאמץ. יש לך קושי לכוון בברכות, שם תתאמץ. אתה מהיר, מהיר, מהיר. תעצור קצת, תכוון. תכוון. אני לא יכול, לא מסוגל, אני אוטוסטרדה. פה תעצור, פה תעמול. כאן תראה שהשם הוא מלך. המאה ברכות למשל זה סגולה ליראת שמיים, כך אומר
רב שלמה זלמן נוירבך, זרצן גברך, אומר למה? כי התורה אמרה את הרמז של מה הברכות איפה? ועתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מאימך? כי אם להיראה. אמרו אבותינו, מה? מאה. מאה ברכות. אומר, המאה ברכות זה כי אם להיראה. המאה ברכות בכוונה מביאים את האדם להיראה. בברוך יש הרבה פירושים, אבל אתה זה פירוש אחד. אתה זה אתה. כשאדם מרגיש שהוא עומד לפני המלך הקדוש, המלך המשפט, ואומר לו ברוך אתה מלך. אם אתה אומר את זה בהתבוננות לפחות 100 פעם ביום, אתה אדם אחר. אתה אדם אחר, לפחות 100 פעם ביום אתה נזכר, אתה מלך, אני עבד, אתה מלך. אתה נעשה אדם אחר, יש מלך מעליי. זה מרן כותב שולחן ערוך, לפחות, 100 ברכות, לפחות. אתה רוצה, אתה יכול יותר, תעשה יותר, למה לא? זכות לברך את הקדוש ברוך הוא. וכן על זה הדרך, כל דבר שהוא כחודו של מחט, דבר כל אחד לפי הקושי שלו, שם תתאמץ, שם תגלה את מלכות השם עליך, ואז תראה איך דודי שלח ידו מן האחור הזה שפתחת, ומעי המו עליו. כבר יהיה לך התעוררות, כל המעיים, ליבי ובשרי ירננו אל חי, וכל קרבי את שם קודשו, והקרב והכליות יזמרו לשמך. כדבר שנאמר, קל עצמותיי תאמרנה, השם יחמוך. זה תלוי במאמצים. בדברים הקלים, נפתחים שערים קלים. אתה רוצה שיפתחו השערים הכבדים? תפתח גם אתה חור אחד קצת קשה, קידוח, שתעשה קידוח, שם ייכנס לך ומאי עמו עליו. אז תראה איך פתאום אתה רץ להשם. קמתי אני לפתוח לדודי, פתחתי אני, אתה כולך מושכני אחריך נרוצה. אבל זה תפתח את החור האחד. איש אחד חיפש חתן, אבל איפה הוא חיפש? אדם מחפש יהלום, איפה מחפש יהלום? מחפשים בבורסה יהלומים, נכון? לא מחפשים יהלומים באשפתות, מחפשים בבורסה. אתה מחפש חתן, אם אתה רוצה חתן יהלום, תחפש אותו בבורסה, תחפש אותו במקומות שיש חתנים יהלומים, שיש אנשים שעבדו על המידות שלהם, שיש אנשים שעמדו בניסיונות ועמדו בהצלחה, שיש אנשים שמנצלים את החיים שלהם לעבודת קונם, שם תחפש חתן טוב. אבל הוא חיפש הסובבה בעיר, בשווקים וברחובות, הבקשה את שאהבה נפשי. מבין איפה הוא מחפש את שאהבה נפשי? בשווקים וברחובות. מצא חתן שצריך הרבה הרבה להתפלל באתה חונן לאדם דעת. כן, השכל שלו והיא רחוקה ממנו, השכל שלו רחוק ממנו. אתה הבדלת אנוש מראש, אין לו ראש. זה מה שהוא מצא. אחרי החתונה ניסה לשדך אותו קצת בעסקים שלו, רואה שהבן אדם לא זה, לא מי יודע מה, קשה לו להבין את החשבונות, את הזה, לא, טוב, אלו, טוב, תשב, תעשה מה שאתה רוצה. עובר חודשים, אומר, מה ככה יושב זה בטלן כזה, לא עושה כלום? ננסה עוד הפעם. הלך, הביא לו 1,000 רובל. אומר לו, תעשה טובה. יש יריד, לייפציג, סע לשמה, תקנה סחורה. תקנה סחורה, דבר שקונים אותו בזול, תביא אותו. אחר כך זה מתייקר, דברים שקונים בזול שמה, אחר כך פה מתייקר, אם לא פה, שם מתייקר, לא מזדבן אחר, מזדבן במטה אחר איתי. תביא, אלה יש לך 1,000 רובל, אל תהיה בטלן, תשים לב. טוב, בסדר, הוא שמח, למה אחרי כמה חודשים שחמיב מראה לו שהוא בלי דעה, עכשיו סומך עליו, זה כיבד אותו. קם נסע, הוא נסע ליריד, שם מסתובבים סוחרים ממולחים, ממולח טהור קודש, והוא, הם מריחים איפה יש אפשרות להתלבש על מישהו, ושמו לב שפה הולך איזה תמים אחד. באו, עטו עליו, יש לנו בשבילך סחורה, משהו משהו. אומר, כן, אני צריך קצת סחורה, וכמה אתה רוצה לקנות? 1,000 רובל. או, הכוכב הזה, אף אחד לא אמר לו לקנות ב-1,000 רובל דבר אחד. יכול לחלק אותו, 500 רובל על משהו, 500 רובל סחורה אחרת, לא ילך זה, ילך זה. שם את 1,000 רובל על קרן הצבי אחד.
מה הסחורה שלהם? יש לנו נוצות, נוצות. אז בזמנם זה היה שימושי מאוד לקרים, לקסתות, להמם, לטמון את החמין, וטומנים אותו בכנפי יונה. יש לנו נוצות, בואו נביא לך נוצות. למרן מדבר אם מותר לטמון בכנפי יונה או לא, אם הערב שבת או לא. אז הוא שמח שהזדמן לו בזריזות סחורה, הביא להם 1,000 רובל, הביאו לו נוצות, אבל נוצות של 1,000 רובל זה לא קרון אחד, זה לא ערימה אחת, זה שיירה של קרונות, שיירה של קרונות מלאים שקי נוצות. האיש הזה, הביאו לו עגלון, זה בחינם, זה כלול במחיר, והוא עולה איתו לקטר, ונוסעים לכיוון העיר של חמיב, איפה שהם גרים. הם נוסעים לשם, הגיעו באמצע הלילה. באמצע הלילה שקשוק קרונות, טק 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 טק, אחד אחרי השני, כל העיר התעוררה. מה קרה? מלחמת העולם זה. תמיד, טק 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 טק, באמצע הלילה, 100 קרונות. מגיע החמיב גם כן מאלה שהקיצו. אומר לו, מה הבאת? הוא הבאתי לך נוצות, נוצות, אתה יודע מה זה? קריות, קסתות, סמיכות, לא יחסר. וואי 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 וואי, עיקה שוק על ירך, חבל שלחתי אותו, חבל שלחתי אותו. מה אני אעשה עם נוצות? נוצות האלה, כמה אדם קונה? קרית אחת לבית, 3 קריות לבית, כמה יקנו פה במושב הזה, בכפר הזה, בעיירה הזאת? מה אני אעשה 100 קרונות של נוצות? עכשיו צריך לחפש מחסן, איפה לשים את זה? לקנות מחסן או לזכור מחסן, עוד הוצאה, חוץ מה1,000 רובל שהלכו לעזאזל, עוד הוצאה עכשיו. טוב, מה לעשות? זה החתן, גם ברוך יהיה. הלך שכר איזה מחסן, שם שם את כל 100 קרונות. לך, שב, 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 תמשיך להתבטל. חכם עיניו בראשו, איזה חתן לחפש. אחר כך, עובר שנה, אומר, זה כבר שנה יושב בשקט. בוא נשלח אותו, אולי הפעם יקבל שכל קצת. הביא לו עוד 1,000 רובל. אומר לו, אדוני, אבל תהיה חכם, אל תביא לי נוצות. לך תביא דבר שהולך. טוב, בסדר, בסדר. קם נסע. נסע לשם על היריד. עוד פעם הסוחרים הממולחים הרגישו שיש פה מטמון. אדוני, מה אתה מחפש? אמר להם, לא נוצות. לא נוצות, בשום אופן לא נוצות. חמיב יעשה לו גט אם הוא יעשה נוצות. טוב, לא נוצות, יש לנו משהו אחר. יש לנו שופרות. עוד מעט ראש השנה. חודש אלול, שופרות, אנשים חייבים לתקוע בשופר, חייבים לשמוע כל שופר. תיקח שופרות. כמה יש לך? 1,000 רובל. טוב, תביא 1,000 רובל. הביא לך 100 קרונות שופרות. יאללה, 100 קרונות שופרות. הוא היה בטוח, הפעם חמיב ינשק לו את הידיים. הוא חוזר שוב פעם באמצע הלילה. זה מלחמת העולם השנייה הפעם. הגיע באמצע הלילה, טק טק טק, כולם מתעוררים. חמיב, מה הבאת? אמרו לו, שופרות. וואי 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 וואי, מה אני אעשה עם כל זה? כל קהילה לוקחת שופר אחד בשביל כולם. וכי כולם תוקעים? איך בבית הכנסת שלך, רבי דוד? איך בניו יורק? כולם תוקעים, כל אחד עם שופר, כולם תוהו אחד. מה זה, בית המקדש? בית המקדש היה חצוצרות, כולם ביחד. פה, אחד תוקע לכולם. מה אני אעשה עם כל השופרות האלה? אוי אוי אוי. צריך עכשיו עוד מחסן. יאללה, עוד מחסן. עבר שנה, עלה לו ספקות לשלוח, אמר, עזוב, כאב לנו הראש פעמיים, תן לו לשם בשקט. עבר שנתיים, 3, כל פעם שחמיב עובר ליד המחסנים האלה, נצבט לו הלב. 2,000 רובל מונח כאן, 2,000 רובל, אין מה לעשות עם זה, אין מה לעשות עם זה. אחרי 3 שנים, אומר לו לחתן, תשמע, בוא נעשה כזה דבר. אתה לא אתה יודע מה, בוא נטפל בעסק שעשית. הלך אצל מתווכים, אצל מתווך. הולך אצל מתווך אחד, אומר לו, תשמע אדוני, אני יש לי 100 קרונות שופרות. 100 קרונות שופרות. תעשה לי טובה, תתווך לי קונה לדבר הזה. אפילו לא כסף, שיחליף את זה. אני לא יכול כבר לראות, כל פעם עובר במחסן. לא יכול לראות את זה, תקוע לי ככה 1,000 רובל הלך על ריק. תיקח מישהו, תמצא לי מישהו שיחליף לי את הדבר הזה. טוב, בסדר, כמה אתה משלם? דמי תיווך, דמי הרשמה, סגרו חוזה, הולך אצל מתווך אחר. יש לי 100 קרונות נוצות,
תשיג לי מישהו שיקנה את זה, או יחליף את זה במשהו אחר. תעשה טובה. תלכו שניכם, תלך אתה ליריד, כך אמר גם לראשון, אף אחד לא ידע מהשני. שני מתווכים שונים. תלך ליריד, קח את זה, תחליף, או תמכור, תוציא לי את זה מפה. הם נסעו באמת שם ליריד, ושם מחפשים מי ייקח את הדבר הזה. זה מסתובב מחפש, זה מסתובב מחפש. והנה, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, יושב ומסווג זיווגים, הפגיש את שניהם. זה אומר לחברו, שמע, אני יש לי 100 קרונות שופרות. יש לך אולי איזה קונה או איזה משהו? אומר לו, גם אני יש לי 100 קרונות נוצות. גם אני מחפש מישהו להחליף. אמר, טוב, בוא נחליף. נחליף זה בזה. אתה תיקח את השופרות, תביא לי את הנוצות, והתחלפנו. הם לא ידעו שמי ששלח אותם זה אותו משלח. הבנת? עכשיו חזרו שניהם ביחד לאותו העיר, שניהם הגיעו באמצע הלילה, 200 קרונות, מלחמת העולם השלישית. הבנת? כולם נכנסו, זה ראה ככה, התייאש, התייאש. זהו, חזר לו, שניהם חזרו אליו. חזר לו הנוצות, חזר לו השופרות. אדם, זה המשל, אדם יכול לעבור שנה ועשר שנים ועשרים שנה וילך שובב בדרכי יצרו. יצר הרע אומר לו, תגיד, כדאי לך, בוא תיקח נוצות, צריכים את זה בחיים, צריכים את זה על החטאים. הוא אומר לך, צריך, אדם צריך לפעמים, מה לעשות, אדם צריך, מבלבל את המוח של האנשים, כך צריך וכך צריך. ואדם קונה נוצות, 100 קרונות נוצות. מגיע היום שהוא מבין, מה אני אעשה עם כל זה? הסחורה הזו לא מתבקשת בשום מקום. מה אני אעשה עם כל זה? בארץ אין מה לעשות עם חטאים. אף אחד לא יקנה ממך עוונות. אף אחד לא מחפש את זה. זה לא מועיל לאף אחד. בשמיים, ודאי שאין מה לעשות עם זה. אז מה אני אעשה עם זה? מה העצה האמיתית? העצה האמיתית היא למכור את זה. תאבד את זה ותשליך במצולות ים. כל חטאותם. מה אדם עושה? כשהוא כבר מחליט לבוא לחפש משהו, בא יצר הרע שוב מתלבש עליו. אמר לו, אתה צודק, אתה צודק. כל זה נוצות, רק לא נוצות. רק לא נוצות. העוונות שעשית עד היום, רק לא זה. העוון פלוני או העוון פלוני שאתה עדוק בו, זה לא, רק לא זה. אבל העוונות אחרים, זה לא חמור. בוא קח 100 קרונות שופרות. זה לא כזה חמור, זה רק... הוא מקל עליו איסורים אחרים. ואדם חושב, הנה, אני נתקנתי, הנה, עשיתי תשובה, הנה, נוצות, זרקתי. זרקת את הנוצות, לקחת השופרות, מחליף פרה בחמור, מה עשית בזה? וככה עובר עליו עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, כשהוא עם העוון השני. כשהוא מתעורר גם מזה, כבר מחליט את הכן, הצערה מחליף לו את זה בזה. אומר לו, אתה כבר 20 שנה לא טעמת מהעוון ההוא. חדש שמנו כקדם כתוב, מחזיר אותו אחורנית, מחליף לו את זה בזה, מטעה אותו, וככה עובר עליו 70 שנה, וילך שובב בדרכי יצרו הרע. מה צריך לעשות? ותשליך במצולות ים כל חטאותם. גם קשה לך, גם זה נראה לך שזה מחיר, השקעת על זה. השקעת? אז מה? אבל זה ההרס שלך, זה האובדן. מה זה השקעת? תזרוק את זה, תאבד את זה, תחזור בך מזה. אדם קנה מכשיר לא טוב. אומר לך, שמע, עלה 2,000 שקל, מה אתה רוצה? נו, ולכן מה? לכן תאבד את החיים שלך? החיים שלך שווים הרבה יותר מ-2,000 שקל. טעית, נפלת, תזרוק. תאבד. לא, לא, אתה יודע מה? אני רק לא אסתכל ב ורק לא ב, אבל מחליף נוצות עם דברים אחרים. אבל אתה נשאר שבוי. אתה נשאר שבוי. צא מהשבי, תשתחרר. לאסורים פקח כוח, למה לאסורים צאו, ולאשר בחושך יגלו. תצא מהמאסר של עץ הרע. פדינו מידי יצרנו הרע. מה זה פדינו? פדיון שבויים. אם הוא בידי יצרו הרע, הוא שבוי. פדינו מידי יצרנו הרע. תוציא אותנו ממנו, תתיר מאסרנו. אז אתה הולך מחפש, תדע מה אתה מחפש. אל תחפש, העיקר לא נוצות, העיקר לא זה.
מה הדרך הישרה ואני אעשה אותה. לא העיקר לא. מה הדרך הישרה? אתמול דיברתי עם מישהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מישהו ביקש ממנו איזה דבר. שזה דבר שקצת שנוי במחלוקת. אז הוא שאל אותי, מה אתה אומר? אמרתי לו, יצא טובה, לא כדאי. מה אתה צריך להכניס את הראש למיטה חולה? אתה לא חייב בזה. הוא מבקש, יעשה לעצמו, מה אתה צריך להיכנס לפלונטר? אתמול, שוב ביקש ממנו אותו אחד שיעזור לו. ותוך כדי הם גלגלו שיחה קצת יותר. אני התפלאתי, כי זה שביקש גם הוא אדם טוב. לא מתאים לו לבקש, מה לך ולזה? לספקות כאלה. מה התברר? המגמה של המבקש היא רק לברוח. הוא היה במצב רדוד. לפני שהכרתי אותו, היה במצב רדוד. והוא התעלה רק לא להיות במצב הרדוד, אבל הוא לא חיפש להיות בצד הטוב לגמרי. בוא נקרא לזה, אל תהיה קיצוני. אל תהיה רדוד, אבל גם אל תהיה קיצוני. יענו קיצוני. מי מחליט מה קיצוני? אני לא יודע. אבל אל תהיה קיצוני. טוב. עכשיו הדבר הזה, לברוח ממחלוקת או לברוח מספקות, לא, זה קיצוני, אז למה? אם הוא היה לא בורח מהרע, אלא מחפש את הטוב, אז גם הוא היה בורח מהמחלוקת. אתה מבין? תלוי מה אני מחפש. אם אני מחפש רק לא מה שהייתי, גם המצב האמצעי הוא לא מה שהייתי. תמיד זה לא מה שהייתי, התקדמתי. אבל אם אני מחפש שלמות, כמה שיותר קרוב לשלמות, כמה שיותר קרוב, וזה לא רחוק מהאדם. התורה הקדושה אומרת, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. לא קשה לאדם להגיע לשלמות. הרבה אנחנו שומעים אולי מוסר על המידות הרעות ועל הזה, ואיך אדם יחפש בתוכו, אבל זה לא רק זה. זה לא פה התחיל ונגמר. יש לך הרבה מידות טובות. יש לך הרבה מעלות. יש לך נשמה טהורה שהשם נטע בך. קשה להגיע לשלמות? למה? מי מדובר פה? עם איזה נשיא עיראק, איזה נשיא איראן, גוי שבא לחפש שלמות? מדובר על יהודי שנשמתו עבדה במעמד הר סיני. מדובר על זרע אברהם, יצחק ויעקב. ולך תדע עוד כמה צדיקים היו לו בדרך ביחוס שלו. והוא בא ורוצה לעבוד את קונו. ויש לו נשמה טהורה בפנים. ויש לו מלאכים שנבראו מהמצוות הקודמות שהוא עשה. והם מסייעים אותו. ויש את הקדוש ברוך הוא שרוצה בתשובה. אז קשה לו להגיע לשלמות? לא קשה. רק יש לנו אולי עצלות, אולי משהו אחר, אבל לא קשה לאדם להתקדם. כי יש לנו כוחות. אדם צריך להיות מודע לזה. יש לך הרבה כוחות, יש לך הרבה מעלות. כמה מעלות טובות למקום עלינו. אל תתמקד רק, תראה, אני יש לי מידה כזו ויש לי מידה כזו. זה לא נכון. פעם אמרתי למישהו, אישה אחת באה בטענות על בעלה. הוא ככה והוא ככה והוא ככה והוא ככה והוא ככה. אמרתי, טוב, הוא ככה וככה וככה, אין בעיה. שמעתי את החסרונות. בוא נשמע את המעלות. וידום אהרון. אין מעלות. איך יכול להיות? אין מעלות? למה התחתנה איתו אם אין מעלות? אין דבר כזה. אין דבר כזה. הוצאתי דף דפדפת. לרשום פה מעלות. אולי 10 דקות עד שרשמו לי שתי דברים. חסרונות, ים. מעלות 2, החיסרון בא, לא בו. אם תחליף משקפיים לראות את המעלות שלו, תוכל להסתדר איתו לחיים טובים ולשלום עד 140, לא רק 120. לא רואה את המעלות שלו, רואה רק חסרונות. זה מתכון לגירושין, מה? אתה מבין? טוב, אין החינמי, אבל שהבעל ידע שזה בגלל זה, אז זה טוב, אתה מבין? אז זה צריך, תראה את המעלות. אדם לא רואה את המעלות, לא של עצמו ולא של השני. אחד אמר לי היום, אתמול אמר לי, קיבל, אמרתי לו, אלול עכשיו, אומר, כן, קיבלתי על עצמי, לדון לזכות. לדון לזכות, אומר לי, אני במחשבה כותל אנשים. הוא אומר, לא מוציא את זה בפה, אבל אתה ישר תופס ביקורתי, ישר תופס את ה... אתה מבין, אה?
כן, תופס את החסרונות ואני בראש שלי גומר על ההוא ועל ההוא. החלטתי, גמרנו. מה זה פה? מה אנחנו חיים ב... זה עם ישראל אנחנו. ואהבת לרעך כמוך, אחד מקנייני התורה מכריעו לכף זכות. אתה לא יכול לקנות תורה בלי זה. לא יכול, לא יכול, זה המחיר. יש קוד לצרכן, מה המחיר? זה המחיר, מכריעו לכף זכות, ועוד 47 קניינים. אתה צריך להכריע לזכות, אתה לא יכול ככה. יש אנשים חושבים, כך אומר ספר זכות החזקות, יש אנשים חושבים, לא, מה אתה רוצה שאני אשקר? אני קולט אנשים, אני יודע טוב מאוד מה הוא התכוון, אני יודע, הוא יודע גם להסביר מה הסבא שלו חשב. זה, מה תעשה? לך תמודד עם האיש הזה. זה לא נכון, זה לא מחשבות נכונות. אם השם ציווה לדון לזכות, בצדק תשפוט עמיתך, הרמב״ם כותב בספר המצוות. בצדק תשפוט עמיתך ממסכת שבועות, שזה לדון לזכות. זה מצווה דאורייתא. אתה עכשיו מתפלפל לי, אני כן קולט אנשים או לא קולט אנשים. אתה קולט יתושים אולי. אתה צריך לקלוט שהשם ציווה אותך לדון לזכות, זה ציווי גמור. כמו לקחת לולב, כמו לשמור שבת, כמו להניח תפילין, ציווה אותך שאתה רואה משהו, תדון אותו לזכות. אלא אם כן, זה אנשים שלא מצווים לדון בהם לזכות, כמו שהחפץ חיים מבאר. אבל סתם ככה? למה? מה אתה מרוויח מזה? שאתה חי בעולם רע? זה מה שאתה מרוויח. אדם כזה הוא מרוויח שהוא חי בעולם רע. כולם מסביבו רעים, כולם יש להם כוונות נגדו, כולם, אתה מבין? אבל אם הוא דן לזכות, הוא מאושר, החיים שלו טובים, חיים יפים, כולם סביבו שמחים, הכל בסדר, אני חי סביב אנשים טובים, כולם מתכוונים לטובה, זה הכל. מה אתה מרוויח? זה חיים טובים שלך. זה קבלה, זה נקרא קבלה, זה פיתחו לי פתח כחודו של מחת. או, וכמו שהוא אומר הרבי אילן, שבפרט, שבזה, אנחנו בימים שדנים את האדם, ראש השנה, כמו שאתה דן, כמו שגמרא בשבת אומרת, קכ"ז, דן לזכות, ידינו אותו מהשמיים לזכות. כמה אנחנו צריכים שידון אותנו לזכות? אז תדון לזכות, לפחות בבית, לפחות בבית תדון לזכות, היא תדון אותו והוא ידון אותה, והם את שניהם את הילדים. לדון לזכות קצת, לא כל דבר, האקדח כבר שלוף. לראות את המעלות, לא ייתכן שהם חיים שנה או 40 שנה והיא לא יודעת להגיד עליו מעלות. אין דבר כזה בעולם. זה החסרון בה, זה לא חסרון בו. וכן להפך, אם יש בעל כזה, זה לכן להפך. אדם צריך לשים בדעתו לראות את המעלות, וככה יכול, על כל פשעים תכסה, מאיפה יבוא לו? מהמעלות. תחשוב על המעלות. לפני חתונה לא ראה שום חסרונות, נכון? שיחשוב על טוב יהיה טוב. צריך אדם לראות מעלות. באמת יש הרבה מעלות בכל יהודי. אז זה מה שאמרנו. עם כל מה שהשיחות מוסר ששומעים על תשובה ממידות רעות וממעשים רעים, תדע שזה יש לך, חוץ מהחסרונות, יש לך ים של מעלות. ים של מעלות טובות. למה אני אומר את זה? יום חמישי הייתי באיזה מקום, בא אליי אחד, אומר לי, הוא מיואש. מה הוא מיואש? אני מכיר אותו כמה שנים. ומה הוא מיואש? הוא אומר, מה, כל כך חסרונות יש לו, כל כך מידות רעות, כל כך זה, כל כך זה, אם אני אשב לעבוד על הכל, מתי אני אגמור? אמרתי לו, ועל המעלות שלך, שמת לב? אני כלום, אני כלום. מבין את היצר הרע, איך מייאש בן אדם? את העוונות מגדיל לו עד לשמיים, ואת המצוות שהוא עושה לא שוות כלום. התפללת שחרית היום? כן. כמה מילים יש בשחרית, אתה יודע? לא. כל מילה מצווה, אתה יודע כמה מילים יש שמה? כמה אלפים בלא ספק? כמה אמינים ענית? היית שעה תפילה, נגיד, שעה שחרית, שעה של דיבורים שכל אחד מהם מצווה, שעה ציצית קטן, שעה ציצית גדול, שעה תפילין של יד, שעה תפילין של ראש, שעה בבית הכנסת, חמש מצוות, ארבע דאורייתא, שנייה שנייה, כפול 60 שניות לדקה, כפול 60 דקות. זה כמה מצוות אתה עשית? רק בשעה, לא עשית כלום כל היום, ישנת 23 שעות, רק שעה הזאת עשית את תפילת שחרית. אתה יודע כמה מיליארדר אתה? זאת אומרת, אתה כלום. מאיפה נהיית כלום? תגיד, מאיפה נהיית כלום? אין ערך, אין לך ערך למצוות שאתה עושה. אם חייכת גם לכל אחד בכניסה לבית הכנסת, הארת פנים, עשית חסד, וכן על זה דרך, הלכת הביתה, אכלת. אתה יודע מה זה אכלתי אצל יהודי? גומל נפשו יש חסד, עשית מצווה עם גופך, עשית מצווה עם אשתך, הכינה, שימחת אותה, אכלת, לא היית רעב, אכלת בשבילה, עשית חסד עם בן אדם טרח, הכין, עשית איתו חסד שאכלת את זה, ברכת, נטילת ידיים, המוציא, שתיים דרבנן, ארבע של ברכת המזון, שלוש דאורייתא, מצוות נטילת ידיים דרבנן, מצוות ברכת המזון, מה אתה מיליארדר?
אתה צריך לרקוד, יש לך כיפה על הראש. למה שמים כיפה? הגמרא אומרת לך, סיר השח, תבע לך, אמתא דשמיא, יהיה לך יראת שמיים. יראת שמיים, זה מצווה דאורייתא, נכון? את השם אלוהיך תירא. איך אני אקיים את השם אלוהיך תירא? אני עושה השתדלות, לוקח כיפה, שמה על הראש, לוקחת כיסוי ראש, שמה, כדי שיהיה לי יראת שמיים. מזה כל אחד יכול להבין איזה כיסוי ראש מביא יראת שמיים ואיזה לא. שמה יראת שמיים, יש לי מצוות עשה מהתורה, והכיפה הזו עליך והכיסוי ראש הזה עליך 24 שעות. אז אתה צריך להרגיש כלום, מאיפה נהיית כלום בדיוק? אדם צריך לדעת, יש לי חסרונות, אני בשביל לעבוד עליהם אני צריך לדעת. לא בשביל להתייאש. יש לך מלא מצוות, מלא מידות טובות, מלא מעלות. אתה בן של הקדוש ברוך הוא והוא חפץ בהתעלות שלך, לא בייאוש ולא בריחוק. השם יתברך יקרבנו אליו, השיבנו אבינו תורתך, קרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו תורה שם לפניך. זה גם קבלה לימים הללו, לכוון בשתי הברכות האלו, השיבנו של הרוצה בתשובה וסלח לנו, לכוון בהם טוב טוב, אחזתי ולא ארפנו, השם יגלנו גלה שמה ברחמים, כתובה בחתימה טובה, פשט המילים. פשט המילים? יישר כוח, חבר. יישר כוח.